יהודית באומן, מה שלומך? אנחנו נרגשים, חוזרים מאיזה מסע מפרך ועצוב, אבל אני מקווה שהיא לא תתקשר באמצע תוכנית ותגיד הביתה. מה קרה? אתה לא יודע? הוא סיפר לך. לא, אבל אני רוצה שתספרי לי בדיוק, כי הוא בדיוק... יש לנו ילדה, חולה. כל הארץ, כל המדינה יודעת, עם אנורקסיה מאוד מאוד קשה ודי סופנית, שלא מוכנה לקבל טיפול. ופה בישראל אין את הכפייה, היינו בבתי משפט שהיא מצטרף אליי, מלחמות חוזרות ונשנות. היא צריכה לרצות להיכנס לטיפול. היא צריכה לרצות, כי אי אפשר לחבר זונדה ואי אפשר לעשות שום טיפול כנגד רצון של, תזכרו עם האסיר הזה שלא רצה אז לאכול. ואתם רוצים בכפייה, אתם רוצים. רצינו, אבל אין חוק כזה. בזה אתם, זו המלחמה שלכם בעצם היום? זו המלחמה שלי, הייתה מאז ומתמיד המלחמה הזו, אבל היום היא הסכימה ללכת, אולי בזכות איזה משהו, ו... אני מקווה, אני פשוט יושבת פה ואני... כי זה די על הקצה. מתי הייתה הפעם האחרונה וכמה זמן היא החזיקה? יום. החזיקה יום. יום וחצי גג, בוא נאמר. יום, יומיים ובורחת. היא מוציאה את הזונדה לבד ו... לי זה נשמע מאוד, מאוד נכון כן לכפות עליה דבר כזה, כי בעצם אז ההרגשה היא כבר מתחילה להרגיש יותר טוב, לא? וזאת המלחמה שלי כנגד כל הרשויות. איך אתם נותנים לבני אדם לרצות למות? היא בעצם מה הן רוצות? הבנות הללו, הן לא רוצות לעלות במשקל, הן פחדות יותר מהמשקל מאשר למות. היא מוציאה את זה כי היא לא רוצה להשמין מזה? נו, ברור, מה לי? בתור אישה בטח ידעת. זה לא קשור להשמין, זה קשור לאיזה מין הפרעה נפשית. בוא נאמר שהם לא שמים את זה בקטגוריה של הפרעה נפשית. זה הפרעה פיזית, דמוי גוף, לכל אנשים יש. גם וגם. אבל זה מתחיל ככה, אבל זה ממשיך פסיכולוגי. ככה אני חושב, זה רק פסיכולוגי. זה אצלנו בבית, זה הכי פסיכולוגי, ואני במיוחד 15 שנים. אני נלחמת, אני פשוט... בקיצור, נתת את כל החיים שלך בשביל הילדה. בסדר, זה כל אימא הייתה עושה, אבל אני קצת עשיתי... אני לא יודעת, זה את אימא מיוחדת. כן, שימי? תודה. תגיד, אז אולי מה שמחבר ביניכם בכאלו עוצמו, כי אני לא חושבת שאפשר להתכחש ל... לחיבור הזה שלכם, שהוא... מעולם למשל לא התראיינתם לבד. למה? מה זאת אומרת? אנחנו אוהבים את אחד עם השני, אנחנו אוהבים אחד את השני. אתם כמו... מרגע שהתחברתם, לא התנתקתם, יש משהו מאוד חזק, אבל יכול להיות שזה על בסיס באמת הקושי עם הילדים, גם אתה חווה, גם את חווה. כן, יכול להיות שזה גם, אבל... אצל שימי כבר קרה נס, חלק מהילדים הגיעו למועדון, עשו לנו הפתעה, התחבקו, ואני חושבת שזה צעד שהולך להיות טוב. איך את איתם, איך את עם בניהם למשל? אני לא מכירה אותם כל כך, הם הספיקו פשוט להילחם ולהיות במלחמה. ברגע שכבר נכנסתי, זה לא היה שהכרתי אותם אישית. הם מתכחשים לך, הם לא רוצים להכיר בך? אני לא יודעת, כשראיתי אותם עכשיו במועדון, קודם כל הורה לבן הצעיר שלו, כל מה שהוא רואה את אנחנו מתחבקים, ובת אל אני בקשר נהדר איתה, בת אל הבת. זה מדובר בכמה בנים מסוימים שכנראה רוצים את האבא כל הזמן במקום הראשון, ולא הבינו שבעצם החיים זה התבגרות. במצב מסוים אתה לא רוצה להתבגר, לזקן לבד. אבל האבא רוצה להיות איתך, אז כאילו... ואני רוצה להיות איתו מאוד, כן, וזה זה לא כל אחד מקבל. כבר מצחיק אותי כל פעם, הרעיונות האלה מחדש. תגיד, אבל אם מחמא... אתה לא צריך... אין לך כוח? זה עניין... אתה לא צריך להתקשר, זה דבר שמזכה עם מדינה שלך. מאוד רגיש, כבת... להורים גרושים שיוצאים עם בני זוג חדשים, עם משפחות חדשות, הרגישות בין הילדים לבת זוג או בין הילדים לבן זוג היא עצומה. יש שם כאילו שתי משפחות שמתאחדות וזה לא בנורמה. ויש הרבה שמתפרקים. בדיוק. זה בדרך כלל מסכסך בין בני הזוג. לגמרי, שהילדים לגמרי. שלא לא מדברים איתך. זה ביניכם אבל לא, צריך, יוצר לא צריך... פיצוצים כש... אני מתכוונת כשאת... מי לי רגע לומר לך משהו, לא צריך להתפרק בגלל סיבה כזאת, צריך להיות חזקים, כי אם טוב לך, טוב, צריך להיות טוב לכולם. טוב לידי, גם טוב לי שטוב לו. אבל כאילו צריך לבחור, בינך לבינם. לא, זה לא עניין של בחירה, הוא צריך לחשוב גם על הכל. אם זה דבר, זו אישה שפוגעת בילדים בדרך זו או אחרת, או בפיננסי, או בכלכלה. אבל במקרה הזה באמת, לא באנו, לא בשביל אחוזות, ולא בשביל הרים של מטבעות זהב. אנחנו באנו... אז מה את אוהבת בו? מה את מוצאת בו? אני אוהבת אותו עד כלות נפשי, בגלל שזה הוא. בגלל הרוחב לב שלו, בגלל התמיכה. הנה, הוא לא רצה להגיע אליכם, כי הוא רצה לבוא איתי להפרעת אכילה, ללוות אותי. זה נקרא אהבה. אהבה אמיתית מתבטאת... בכל כך הרבה דברים של אנשים. שימי, איך היא תפסה לך את הלב? איך זה קורה? תקשיב, אתה מאוהב ברמות שאין דברים כאלה, אתה חולה עליה. עם היד עליה. אני מסתכל על העיניים שלו, כמו ילד לידך, הוא מת עלייך.
לא מפריע לאף אחד, נכון? לא, אבל אני רוצה לדעת מה היא עשתה לך. מה אני, מה עשיתי לך? כישפתי לו. כי הסברתי שאני לא מבינה, לא בכישופים ולא בקלפים. בלבלת אותי, הוצאת אותי, הוצאת אותי מקו המחשבה. אני חושבת שפשוט אני לא מן האחוזות והכספים. יש משהו פשוט. לא קרה לך את זה? אני חייבת לשאול, אני התפתחתי לאחרונה. תמשיך, תמשיך, תמשיך לשיר. אני רוצה, תקשיבי, את לא רואה מה הוא עושה פה. הוא כל יום שר לי. שיר אהבה אליי. שיר, תגיד מה כתב את השיר. אתה יכול להסתכל לה בעיניים ולהשמיע לי. אתה יכול להסתכל לי בעיניים. שוב אני עומד על הבמה, רואה אותך יושבת בשורה החמישית באולם, שומעים את הדממה, לוחש לך את השיר, לוחש לך חרישית, ואת עושה לי סימנים כאילו שהבנת, אל תוך עיניי שולחת מין כזה מבט, כזה מבט ש... בלבלת אותי. כל הכבוד. לא, אבל יש לך. וואי, וואי, זה לא יעבור. איזה זמר אתה. כל הזמן אתה זמר טוב, שימי. זה משהו. תגידי, מה את נותנת? כל הזמן אתה... כל הזמן, הוא זמר טוב. איזה מחוות רומנטיות את עושה לו בתמורה כשהוא שר לך? קודם כל, אני זה אני. אני לא צריכה לעשות שום דבר מיוחד כדי להיות יותר מיוחדת. אני אגיד לך מה היא עושה, היא מחייכת והיא שמחה, וזה נושא לי. יאללה, יאללה, אני שומע, אני בזוגיות, אני יודעת איך זה עובד. אחד צריך לעשות כלים, להוריד את הזבל הזה. השנייה צריכה לבשל. את הכלים, את הזבל, זה הכל אני עושה. אבל הוא עושה דבר אחד, דבר אחד שהרבה גברים לא עושים, הוא נותן את הלב על אמת. תני לי! תני לי, זה השיר הכי יפה. זה השיר שחבל. עכשיו כתבו לי וסימסו לי שכולם קוצים שלא נתתם לו לשיר. נותנים לי, לא? מה? אני עכשיו רוצה שישיר. מוכן, מוכן. מה, איזה מרים כאלה? אני כועס, חלום שלנו שישיר. נכון, לילה בלי כוכב, ככה תן לגל. לא, הם הכינו את השיר, תני לי את הלב. כן. מצוין, מצוין. אני חייבת לשאול, סליחה שזה טרש, אבל... לא יודע, שאל אותם אם זה ממוכן. רגע, יש שאלה טרש, בוא נשמע את השאלה טרש. השאלה טרש, אני חייבת, כי זה יותר מרחילות. יש פה סיפור אמיתי. בקרב שבין בנלה לאורטל יש ילד, תינוק באמצע. רגע, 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 רגע. רגע, תינוק באמצע. תן לה בבקשה. לא לדבר, זה לא מעניין אותי. אבל אותך לא, אבל את הקאטן. כאבא, כאבא, כשאתה רואה זוג הורים, שמה שנקרא משפט שלמה, שנלחמים על הילד, אבל הילד הזה עלול לשלם את המחיר, עכשיו חשפו את התמונה שלו, יכלו לשמור את זה לעוד הרבה שנים. הנכד שלך, שימי. דבר גדול, חשפו את התמונה. הנכד. לא התרגשת? מה, אני לא חשפתי את התמונה כשנולדו לי ילדים, לא חשפתי. למה, מה קרה? כן, מה יש בזה, שימי? מה יש בזה? מה יש בזה? אתה לוקח? לא, זה מלחמה אחרת. זה מלחמה אחרת. היא צודקת, אני חושב שזה מלחמה אחרת. זה לא הילד. אני חושב שזה מלחמה של תמות. יש פה איזה מין סוג של אכזבה. מצד אחד לזוג שהם רוצים להראות זה בדרך זו או אחרת, זה לא התמונה. זה ברור שזה לא התמונה. ואז לוקחים את הילד כ... לוקחים כן, משתמשים במה... כאילו נרמז שאתה לוקח את הצד שלה. אני חושב שזה יותר פרומושן. של אורטל. יותר פרסומת מאשר מי יראה את התמונה ומי... קשה לי להאמין. את כאימא לוקחת את הצד של אורטל? זה לא שאני לוקחת צד, אני חושבת שפה יש אכזבה קשה מאוד. מהירות מן הסתם, כפי שהוא בהתחלה לא האמנתי לו, הוא אמר, הם עשו את זה מהר מדי. אותה לא אוהבת את בן אל מאוד. כשיש אהבה ומחזיבים את האהבה הזו, אז את צריכה להתבטא, צריכה להוציא את זה באיזה דרך. זו דעתי, אני לא חושבת שיש פה השם ויש פה לא השם. זה פשוט... אתה רואה את התינוקי? את הנכד שלך? לא, לא ראיתי אותו. מעולם לא ראית אותו עד היום? לא. די, את שאלת שלי שאלות כואבות. זה נורא עצוב. ממש בוחר. די, ממי, את עושה את זה מול המצלמה. רגע, שנייה. לא אכפת לך מהנכד שלך. זה נראה שזה כן, נ אל תאמינו לו. לא עובר לכלום בגוף, במקרה הזה. טוב, טוב. תגידי בסדר. תגידי את האמת, תגידי את האמת. אני אומרת רק את האמת ואני לא פוחדת. שימי ראה את התמונה והגדלתי לו את ה... אתה מכיר את הפתגם, רחוק מעין, רחוק מהלב? יש פתגמים לדברים. חבר'ה, אתם לא קולטים, אתם לא קולטים שהוא פגוע מזה. רגע, השאלות האלה, אתם שואלים, ו... הוא מנסה להוציא את האגו שלו ולראות שהוא לא חזק, אבל אני ישנה איתו. ותבינו שזה כן פוגע בו, והוא מאוד אוהב את המחבר. אני אוהב את האמת שלה, שימי, היא אורגנלית. הוא עושה מגלגל עיניים. היא אורגנלית. אני רוצה לדעת את האמת, לא, אבל את נוגעת פה בדברים שאת חופרת לדבר שבסופו של דבר הוא יעזוב את השולחן. עזבי. שימי, אוהב את הילדים, אוהב את הילדים. מה פתאום אני אעזוב? שימי, לא יכול לעזוב. הוא יעזוב רק בשביל השיר. הוא אוהב חברים, אין מצב. זה רק בשביל השיר. זה פשוט באמת סתם שאלה מתבקשת. אני הגדלתי לו את התמונה, והתינוק הזה דומה לשימי, והוא התרגש. ומי שקרוב אליו רואה את זה. הוא אוהב את הילד. הוא דומה לך? לפי דעתי. כן, לפי דעתי כן, קופי. שכחה, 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 אתם אני כתב חמוד. דומה לאימא שלו לפי דעתי. חמוד. כן?
אם הוא יגדל, הוא לא יכעס עליך, סבא, איפה היית, למה לא שנים לא באת, לא התעניינת? לא, לא, זה עושה סתם. צבוע בשחור אומנם, כן. אבל הצער שלי לבן. כך שאף אחד לא יעשה לי מצבה מזהב. מה הוא יגיד ומה טוב, זה יבוא. טוב, אתם מבינים, חבר'ה, נכון. אם הוא יכעס ולא יכעס, אני נקי. צריך להציף פה פסיכולוגית ליבי, כדי שתפרט לכם. אני יודע מה שאני עושה, זה הכל ניקיון. אני אדם נקי בנפש. נכון. אין לי... הוא יכעס עליי, שיגדל. שימי, תודה רבה. תודה רבה.